בוקר טוב וברוכים הבאים לוועידת הקמעונאות של ישראל מבית מידע כנסים ובשיתוף סינרגיה גרופ. תודה רבה שאתם כאן איתנו היום. שמי גילי גרשוני יעקב ואני מנהלת את הוועידה מטעם מידע כנסים, חברת יזמות הכנסים הגדולה בישראל. אנו במידע כנסים יוזמים ומובילים כ-30 כנסים מקצועיים בשנה במגוון תחומים, ביניהם כנסי אי-קומרס, נדלן, מובייל, תשתיות, משאבי אנוש ועוד. השנה התכנסנו כאן מעל 700 משתתפים, בכירים ומקבלי החלטות בענף הקמעונאות, לחגוג את החג של הקמעונאים. יום כזה הוא בעיני יום חג, בו מותר לכם לכמה שעות לעצור את הפעילות השוטפת, לספוג תכנים, ללמוד, להתבונן על עצמכם ועל הענף, ועל המקום שלכם בתוך הענף. איך התקדמתם בשנה האחרונה? האם הפעילות שלכם מצליחה להתאים את עצמה לתהליכי השינוי שעוברים על הענף? האם אתם מצליחים לבנות חזון ואסטרטגיה שהולכת יד ביד עם מה שקורה בעולם, אצל המתחרים שלכם, אצל אלו שהייתם רוצים לעמוד יחד איתם בקנה אחד? ובינינו, אנחנו לא באמת עוצרים את הפעילות השוטפת ביום כזה. ההפך הוא הנכון. נצלו את המפגש לשוחח עם קולגות, להכיר ספקים חדשים, חברות חדשות, לבנות קשרים ושיתופי פעולה פנים אל פנים, ולא רק דרך מיילים ופוסטים בלינקדין. ועידת הקמעונאות מציינת השנה את הוועידה העשירית, ואני מקווה שגם אתם, כמונו, רואים את תהליכי השינוי שעברו על הוועידה, בד בבד עם תהליכי השינוי שעוברים על הענף. השנה בחרנו להתמקד בנושא גג Now, New, Next, או במילים אחרות, לאור קצב השינויים המהיר, היום, מחר ומחרתיים. כיצד נראית הקמעונאות של היום? כיצד נראית הקמעונאות החדשה של מחר? ומה יהיה בעתיד עוד יומיים? שהוא עתיד כבר לא כל כך רחוק. ניגע השנה בכניסה של טכנולוגיות מתקדמות אל תוך החנות ואל קנה הניהול, פלנוגרמות, מציאות מדומה, אינטליגנציה מלאכותית ועוד. ניגע במעבר של ענף הקמעונאות הפיזית אל הקמעונאות המקוונת, האי-קומרס, וכיצד השניים חיים אחד לצד השני ומשלימים אחד את השני. וניגע בנושאים רבים ומגוונים נוספים. אנו פותחים את היום במליאה ראשית, בהמשך יתקיים פיצול לשני מסלולי תוכן, ולסיום נחזור להתכנסות במליאה הראשית. אני נרגשת לומר כי השנה ריכזנו ארסנל מובחר ומרשים, במיוחד של דוברים בכירים, אשר יכבדו אותנו במהלך היום. בעוד מספר דקות יפתח את הוועידה מר אלי כהן, שר התעשייה והכלכלה, אשר נמצא איתנו לראשונה, ואנו מקווים לראות אותו איתנו בכל שנה, מבשר על התהליכים הרגולטוריים המשפיעים על הענף. כמו כן, ביצענו השנה מחקר ייעודי בשיתוף קבוצת גיאוקרטוגרפיה, בנושא הרגלי הרכישה באונליין ובאופליין. מחקר אשר חלק מתוצאותיו כבר פורסם השבוע באתר החדשות ויינט, והוא יוצג במלואו הבוקר על ידי מר אבי דגני, נשיא קבוצת גיאוקרטוגרפיה. לקראת סוף היום, נארח את מר גבי רוטר, מנכ"ל משותף קסטרו, לשיח אישי על אופנה בעידן החדש ונושאים נוספים. אלו רק חלק מהדוברים שמכבדים אותנו היום, ואין ספק ששווה להישאר, להזין וללמוד. דקה לפני שמתחילים, כמה תודות. תודה למנחה הוועידה, תימור גורדון, שעבד יחד איתנו ימים כלילות להצלחת הוועידה וילווה אותנו במהלך היום. תודה לכל המנחים של הפאנלים והמסלולים שעובדים יחד איתנו על כך שהיום הזה יהיה מוצלח ומעניין. תודה גדולה לשותפים הוותיקים והמדהימים שלנו, קבוצת סינרגיה, אלי מרון, ארזה בן עמי ועירית גלילי, שהתעלו על עצמם השנה ועשו עבודה מדהימה בבניית התכנים של הוועידה. תודה למשרד יחסי הציבור יפה אפרטי שמלווה את הוועידה. תודה לתומר ישראלי, מנכ"ל מידע כנסים, לליאת אברהם, סמנכ"לית הכנסים, לאתי גוטמן, מפיקת הוועידה, ולכל צוות מידע כנסים. תודה לנותני החסות, מעל 30 חברות שלקחו השנה חלק בוועידה, בלעדיכם לא יכולנו לקיים את היום הזה. וכמובן, תודה לכם, קהל יקר, שכיבדתם אותנו בנוכחותכם. אני מאחלת לכולנו ועידה מהנה, פוריה ומוצלחת.